רוני ליבוביץ' האופנובנק, בוקר טוב לך. אהלן. מה שלומך? תמיד טוב. נולדתי אופטימי, כנראה אני גם ימות ככה. תגיד לי, השאלה הראשונה שעולה לי. מה לעזאזל חשבת? אז? אתה יודע מה, אני עסוק בשאלה, זה היה לפני כמה? 26, 27 שנים. אני לא בטוח שיש לי עד היום את התשובה. אבל לשאלתך, אתה יודע, צירוף מסוים של מקרים, צירוף ניואנסים משפחתיים, כל מיני אירועים שקרו, הכל ביחד דחק אותי לפינה, והייתי במצוקה. עכשיו, מצוקה זה לא אומר שאתה במצוקה כספית, יש תמיד את הקונוטציה. מצוקה יכולה להיות גם על רקע אישי, רקע נפשי, רקע כל מיני. ושאתה במצוקה, מה זה מצוקה? זה מצב שקשה לך להתמודד איתו, ואתה עושה כל מיני מעשים חריגים. במקרה שלי, אתה לא מכיר אותי ואת האישיות שלי, זה יצא בצורה כזו. אתה היום יותר רוני או יותר האופנובנק? היום אני יותר רוני, אני אף פעם לא הייתי אופנובנק. זה נשמע מטומטם שאני אומר את זה, אבל אף פעם לא הייתי אופנובנק. זה נוגד את האופי שלי, זה נוגד את העבר שלי, זה נוגד את הדמות שתמיד הייתי, אבל עם עובדות אי אפשר להתווכח, והיה מה שהיה. אבל תשמע, אני ניחם על מעשיי, אני מאוד מתחרט. אגב, אני לא יודע אם אתה יודע, אני הבן אדם היחידי בתולדות העולם, לא רק במדינה, שיחזיר את כל הכסף עוד לפני המשפט. כשאני אומר את זה, עניין של אולי מצפון, אולי כשאני מספר את זה לאנשים, אני יודע מה הם חושבים בלי שהם יגידו. אתה מטומטם. גם ישבת, גם שדדת, גם ריצית את עונשך וגם החזרת את הכסף, טמבל. אבל אתה יודע, יש חרטות ויש מצפון ויש כל מיני דברים כאלה. אתה תאמין לי אם אני אגיד לך שעברו עליי כמה דברים ויצאתי משם מהמלון הממשלתי כמה עם ניסיון חיים, בוא נגיד עם שנות ניסיון חיים של 950 שנה בערך. למדתי כמה דברים טובים ורעים. והעיקר שיש לך כזאת תקופת זמן, אתה מנצל אותה לכל מיני, כל אחד מנצל אותה לצרכים שלו. ואני חפרתי בתוכי, ואני מאמין שהיום, אני יודע שהיום אני בן אדם אחר. אגב, אופנובנק, מאיפה הגיע הכינוי הזה? כי לפי מה שהבנתי, לא הגעת בכלל עם אופנוע, או שכן הגעת? יש האגדה המפורסמת הזאת שקראו לי אופנובנק, על שום שבאתי עם האופנוע. אני אספר לך איזה סיפור קטן. הייתי נכנס לבנק, עושה מה שאני עושה, לצערי הרב, שוד בנק, ובא לצאת החוצה ולברוח, לעלות על האופנוע ולברוח כמה שיותר מהר. נכון? למה אתה עושה ככה בראש? כי לא נכון. תשמע, ברגע שאתה בא, בורח, זאת אומרת, ברגע שאתה עושה שוד בנק, באה המשטרה, והם באים ומקיפים את אזור האירוע, סוגרים צמתים פה ושם, ובסוף, אם אני לא אתאפס בצומת הזה, אז אני אתאפס בצומת הבא. אם לא בשוד הזה, אז בשוד הבא. סוף גנב לתלייה, לא נעים לי להגיד, וכולם מתפסים בסוף. אז הייתי יוצא החוצה, לא הייתי נשאר בבנק, כאילו, לחכות לשוטר, לא רציתי להתאפס. הייתי יוצא החוצה. אין אופנוע, מעולם לא היה אופנוע. קראו לי האופנובנק על שום הקסדה שחבשתי, מהסיבה הפרוזאית הפשוטה שלא רציתי שיראו את הפנים שלי. זה כל הסיפור. והייתי הולך, כמובן לא לכיוון השקיעה כמו במרבונים, אני בכל אופן רוצה להסתתר. הולך אגב לאט לאט, לא למשוך תשומת לב. ותוך כדי הליכה מוריד, היה לי מין מעיל רוח כזה מפלסטיק, מוריד אותו, מסיר את הקסדה. הולך כמה, הייתי עושה שיעורי בית קודם, הולך איזה 100-200 מטר. מסתיר את הקסדה בתוכה המעיל רוח, מאחורי, אני יודע מה, איזה גדר שיחים או משהו שיסתיר אותו. ועכשיו אני יכול ללכת הביתה, נכון? לא נכון, כי המשטרה הציפה את האזור אז בשוטרים לעשרות. באמת, אני לא מגזים. ואיפה המקום היחידי שאני לא אמשוך תשומת? ליד אותו בנק שלפני דקה שדדתי. למה? עם ישראל זה עם של סקרנים.
יש תאונה בצומת נתניה, הפקק הוא עד חדרה, נכון? כל אחד חייב, אבל חייב לעמוד ולצקצק בלשון. אז הייתי עומד, ושם כולם כבר ידעו, אתה מכיר ישראלי? אני ראיתי, אח שלי, סוזוקי אדום, שתוק טמבל, זה היה ימה הכחול, לא היה אופנוע. אני אישית חולה על אופנועים, עד עצם היום הזה. היה לי אופנוע בבית, וגם היום יש לי אופנוע, אבל אני נשבע בכיתת חפץ, ואני יכול להוכיח את זה. מעולם לא הייתי מאז ועד עתה וגם בעתיד, לא באתי לסניף הבנק עם האופנוע, או באוטו, או שאני מכנה את האופנוע איזה קילומטר הצידה, רק מהחשש שמא. איך שלא יהיה, המציאו את הכינוי הזה, האופנובנק. היה כמה כינויים, היה אופנוזוקי, כי כולם חשבו שאני נוסע בסוזוקי, והיה אופנו עוד משהו, ובסוף האופנובנק. פעם הראשונה שאתה פותח את הדלת של הבנק, נכנס. אתה גבר נורמטיבי, משפחה, אישה, ילד, עבודה. הבעיה התחילה לפני זה, לפני שפתחתי את הדלת. לפני הפעם הראשונה עמדתי בחוץ עם הקסדה, משהו כמו רבע שעה. אני לא יכול להתאמם ולהגיד לך, תשמע אורן, לא הייתי מודע לחומרת מעשה, הייתי מודע וחצי. אני לא עושה לך רושם של טמבל. אבל אתה יודע, ברגע אחרי שהחלטתי, זהו, אני עושה את זה, נכנס. הפתיחת דלת כבר הייתה מעשה מוכני, אוטומטי, כאילו, נכנסתי, עשיתי את כל מה שעשיתי. אגב, מעולם לא הייתי בסניף בנק יותר מ-25-26 שניות. איך אתה עושה את זה? אתה נותן לה פתק, אתה אומר זה שוד, מה? תשמע, אתה יודע, העסק הזה תפס פרסום בנפח, אני חושב, חסר תקדים עד ימינו אנו. ואז הם כבר ידעו, אחרי השוד הראשון או השני, הם ידעו מה... הם לא טמבלים, הבינו את החוקים. נתנו, ראית שם בעלה גדולה, שמו לי, הגשתי שקית ניילון, שמו שם את הכסף, והתחפפתי. ואז אתה לוקח את הכסף, מה אתה עושה איתו? הכסף הזה, אני לא יודע אם אני צריך להעביר לך את מה שחשבתי אז. הכסף הזה היה כסף מלוכלך, כסף תמה, לא השתמשתי בו. נפטרתי ממנו בכל הזדמנות. הייתי שולח כספים לכל מיני אגודות, לא בגלל שאני בן אדם טוב, אני לא בן אדם טוב, ואני לא פילנטרופ, אבל רציתי להיפטר ממנו. הכסף הזה הלך. לא היה חסר לי כסף, עשיתי את זה בשביל הכסף. אתה מדבר על זה עם מישהו? זה סוד הלא... סוד ענק, זה תיק, זה צ'ימידן. אף אחד, אתה מדבר על התקופה ההיא. על התקופה ההיא, כן. איש לא ידע. איש, אני אומר לך איש, אף אחד. תשמע, אפילו זאת שהייתי נשוי לה, האדם הכי קרוב לי, הייתי נשוי כמעט 19 שנה. האדם הכי קרוב לי בחיים, שמכיר אותי הכי טוב, לא היה מושג. איפה היה המעצר שלך? איפה הם עצרו אותך, השוטרים? עמדתי ליד סניף בנק, לא זממתי כלום. מישהו עשה מעשה אזרחי טוב, אם תשאל אותי, תצא למשטרה. המשטרה באותו זמן השקיעה המון מאמצים ואמצעים ללכוד אותי ולעשות סוף לתופעה, וגם כולם לגלגו עליהם שלא מרצונה, והיה בלגן גדול. ואז מישהו קרא למשטרה, ואז אני שומע ממרחק של מאות מטרים, אולי אפילו קילומטר, אני שומע ניידת. הם נעים שמאל, אני בורח ימינה. איך אומרים? על ראש הגנב בוער הכובע, כאילו. ואז התחלתי לנסוע. עכשיו, במקום לנסוע לשכונה הזאת, ששם גדלתי, בית תורה, לא היו תופסים אותי שם בחיים. הלכתי ופניתי שמאלה לכיוון בעצם נגדי, ואז הגיעה איזה ניידת, פתח איזה מרדפון קטן, סיפור ארוך, ובסוף איבדתי אותו, את השוטר הזה, והגעתי לתל אביב. ונסעתי בתל אביב, סחור, שעה, כמעט שעה וחצי, שעה ורבע. ויכולתי לעשות אחד מאלף דברים. הייתי יכול להשאיר את האופנוע באיזה חניון. לנסוע הביתה בטקסי, מחפשים אותי בכלל ברמת גן. הייתי יכול לנסוע עם האופנוע להרצליה הביתה. הם מחפשים אותי במקום אחר. הייתי יכול לעשות אלף דברים. במקום זה הלכתי והסתובבתי וחזרתי חזרה לבית הוריי. כאילו, כמו, לא יודע, סוס שחוזר הביתה לאורווה באופן אוטומטי. אין לי הסבר רציונלי.
ואז שאני חוזר הביתה, בדרך אני עוד עובר, בלי לחשוב על זה בכלל. זה לא הייתה התרסה, זה לא היה דווקא, כלום. אני עוד עובר ליד משטרת גבעתיים, אם אתה מכיר, מול הקניון. אז לא היה קניון. ואני נוסע לבית הוריי, שהוא 300 מטר מתחנת המשטרה. פחות אפילו. ואחריי, אשכרה כל משטרת ישראל. אני קצת מגזים, אבל עשרות, ניידות, כל המשטרה הייתה שמה. כי במרדף שתיארתי קודם היה מעורב, היה עיריות והיה בלגן. ואז כולם נוסעים אחריי, ואני מגיע ליד בית הוריי, שם את האופנוע על ג'ק הצד, לא מספיק יותר. מעון העברתי לאוף וזהו. הייתי במצב נפשי לא פשוט. שופט אומר, רוני ליבוביץ', שלושה שופטים אומרים, גזר דין לכלא. מי נמצא איתך שם אגב? האישה, הילד, מישהו נמצא שם? כל עם ישראל. והיה כל כך הרבה קהל שחילקו לעיתונאים מספרים באופן חסר תקדים. היו שם, אחר כך אמרו לי, למעלה מ-200 עיתונאים. אמרו לי שאשתי הייתה שם וכנ"ל הוריי. אני לא ראיתי אותם, כי היה שם, אתה יודע מה, גם לא הסתכלתי. הייתי בהלם. אגב, מההלם הזה יצאתי, לקח לי איזה למעלה בחצי שנה. אגב, בגלל ההלם הזה, ובגלל שראיתי מה עובר על אנשים במאסר, אני היום מעביר קורסי הישרדות בכלא, בהתנדבות, ואני בא לאנשים הביתה, ואתה יודע, אני אספר לך משהו מעניין, שאני נכנסתי אליהם לבתים, היית פעם בהשכרה, בלוויה, בשבעה יותר נכון. אז זה שבעה. הם יושבים עליו, הוא שמה, הוא איתנו, אבל הוא צריך להיכנס עוד מעט לכלא וחרב עליו עולמו. אז אני קודם כל מרגיע אותו, יותר נכון, אני מרגיע את המשפחה, מספר להם מה הזכויות, כי זה לא רק חובות, יש גם זכויות, ומתי הם יראו אותו, ומתי יוצא לחופש, ומה האפשרויות שלו, ואיך לדבר. מה בינתיים קורה עם המשפחה? הילד שלך בן כמה הוא כשאתה נכנס לכלא? בן שלי, זה היה תקופה קצרה אחרי הבר מצווה. וילד בן 13 שאבא שלו פתאום נעלם, ועוד הנסיבות האלה זה קשה, היה קשה כשאול. למזלי, ואמא שלו עוד הוסיפה מסמר לארון המתים שלי, מטאפורה, אבל זה, ככה הרגשתי, והחליטה שהקרבה של הבן לאבא שלו, עם כל האבא העבריין, תזיק לו מאוד, אז היא לקחה אותו לאנגליה. מזלי, בא עורך הדין שלי ומושיעי בעניין הזה, אורי סלונים, ועזר לי, ועשינו איזה משהו, ובעקבותיו היא חזרה, אבל עכשיו היא לא מוכנה לשום קשר איתי, בטח ובטח לא להביא את הילד לכלא. שמעו את זה החברים הטובים, באו לבקר אותי, ולא זו בלבד, גם חלק מהם היה פעם בשבועיים 3 מביא את הילד כאילו אליי, אתה נשארים בחוץ, שיהיה לי פרטיות, ואחר כך מחזירים את הילד לבית של אמא שלו. זה הציל אותי. כשהתחלתי לצאת לחופשות, כל עמלי היה מרוכז לגשר על התהום. ועבדנו קשה. והיום הוא בבת עיני, תמיד היה. אבל תשמע, יש לך ילדים, אתה יודע איך זה. אתה זוכר אבל את המפגש הראשון איתו, או את העיניים שהסתכלתם אחד לשני? למזלי, היה שם איזה קצין בכלא שהבין את הבעיה ועזר לי בכך שהביקור הזה הראשון לא נעשה בחדרי ביקורים האיומים והנוראים עם הרשת, ואתה צריך להיות שם בשביל להבין את האווירה ואת המקום והגועל נפש. והביקור התקיים, זה נקרא חדר עורך דין. עורכי דין נפגשים עם הלקוחות בחדר מיוחד. אז הביקור הראשון, גם השני התקיים שם, שזה פריבילגיה גדולה, אבל זה עזר לי ככה. יש לך עדיין פלשבקים מהכלא? כל הזמן. זה לא יוצא מזה. מתי במיוחד הם... תשמע, אשתי, יסמין, היא אכלה הרבה קש, אני הייתי מתעורר תקופות ארוכות, בזיעה קרה ובצעקות, בחלומות, אני לא יודע מה חלמתי, אבל זה בטח היו חלומות בלהה.
ולקח לי, אתה יודע מה, אם הייתם ראיין אותי לפני 2-3, לא הייתי מעיז לשבת ככה עם הגב לשום כלום. הייתי יושב במסעדות רק עם הגב לקיר. כל מיני דברים קטנים כאלה, אבל שהשפיעו עליי. ולאט לאט, אתה יודע, אתה נרגע. אני מוקף במשפחה תומכת, משפחה אוהבת, ובניתי חיים חדשים. מה לאחל לך, רוני? חיים שקטים. זה כנראה לא יקרה, כי האופי שלי דופק אותי. אני תמיד צריך לעשות את המיוחד. אני לא יודע אם סיפרתי לך, אני חי עם האישה שלי כבר באוקטובר 19 שנה. עוד מהימים שהייתי עושה. ולפני 2 התחתנו. איפה התחתנו? אני חושב שסיפרתי לך. התחתנו ליד לא ההר געש, במקום שנקרא ונואטו. זה מערכת איים קטנים, 4.5 שעות טיסה דרומה מסידני, אוסטרליה. 36 שעות לקח לנו להגיע רק לשם. אין לי הסבר נורמלי למה דווקא, אבל אתה יודע, כל אחד עושה את הדברים. אני אומר, תעשה כל דבר, ותעשה מה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, במיוחד אני שבזבזתי 8 שנים יקרות מהחיים שלי, רק אל תפגע באף אחד. רוני לייבוביץ', האופנובנק. תודה, רוני. תודה לך.